חדש לכולנו. נחל ירושלים. רק קחו בחשבון שכל הזבל וכאילו כל הדברים שאתם משאירים במצפה וזהו, בפחים, לא יודע, זה יהיה השרידים הארכיאולוגיים שיגלו פה כאילו עוד איזה 50 שנה. כן, עוד 50 שנה. ויגידו, תשמע, יבוא איזה פרופק, תשמע, יש איזו תקופה אחת שאני לא... אני לא מבין מה הם עשו, מה היה, מה... אתה יודע איך לקרוא את זה? אינסטנט. קוראים לזה קוקאין.